הוא זקוק להם והם נוהים אחריו. איש של הומור ושנינה, בעל חריזמה דלוקס. בערב הפרידה הבלתי נשכח היה אמנון דנקנר מראשוני המספידים. דן היה בשבילנו המראה הגדולה ששיקפה אותנו, ואנחנו השתקפנו בה עוד פעם באין סוף של השתקפויות. במידה רבה הוא גם הוא אסף אותנו, והוא מיין אותנו, והוא גם יצר אותנו מחדש באלף השתקפויות. ולכן במידה רבה כל צבר, מה שקוראים, וצבר במידה רבה הייתה המצאה של דן בן אמוץ, הוא גם בן אמוץ, ועל כך תודה. תודה רבה לאמנון דנקנר. אתה ודן הייתם חברים טובים. טובים מאוד בשנים האחרונות לחייו, כן. אז מה קרה? קרה שעברתי עברתי פאזה. עברתי פאזה מלהיות חבר טוב, להיות ביוגרף. זה לא אותו דבר, זה לא חופף וזה לא משיק. אבל מתי גילית, לפי כתיבתך אתה, שהאיש הוא מפלצת לא קטנה? גיליתי את זה במהלך התחקיר על הספר. היה משהו ספציפי ששינה את דעתך לגביו? הייתה תפנית? תראה, התפנית העיקרית, היו כל מיני תפניות בדרך, אז זאת הייתה דרך מאוד ארוכה של תחקיר. שנתיים עבדתי על התחקיר. אבל אם צריך לשים את נקודת הציון שממנה הולכת הדרך שאין ממנה חזרה, זה סיפור המשכבים שלו עם קטינות, שאת זה לא יכולתי לסבול. אבל אתה גילית את זה רק כשעשית את התחקיר, הרי הסיפור שדן מזמין אוסף קטינות אל יצורו, זה סיפור שרץ בחברה הישראלית במשך שנים. כן, אבל אתה יודע, עד שאתה לא... בדרך כלל הרי אנשים שמעו את זה, צחקו על זה, והיה פה איזה תופעה נורא מעניינת, הם לא נתנו לעצמם דין וחשבון, איך זה באמת? איך זה באמת? עכשיו, אני, בתוקף עבודת התחקיר, שאלתי כל מיני גורמים שהיו עדים או משתתפים, איך זה היה באמת? עכשיו, כשאתה שומע איך זה באמת, עם ילדות, זה מצמית משהו בלבך, ממש. אני חושב זה היה... זה היה קטע... קשה ביותר בשבילי. באמת קשה ביותר. יש הרבה גילויים בספר שמאוד לא מחמיאים לדן. אבל כבר בפרק הראשון אתה כותב באופן מפורש שדן, אז ילד בן 13 אני חושב. 13 וחצי, כן. 13 וחצי, שכב עם אמו. כן. הייתי אומר, היא שכבה איתו. על מה אתה מסתמך? תראה, הסיפור מתחיל במסיבה המפורסמת של דן. הוא עמד שם וקרא את הפרק ציפור הכאב, שמספר איך אמו נפרדת ממנו כשהוא נוסע לארץ ישראל, לילה האחרון במלון בעיר למברג, והם שוכבים יחדיו במיטה. ובאמצע הלילה התעוררתי לקול בכייה החנוק, ולאורו הצהוב של אהיל המנורה ראיתי דמעות בעיניה של אמי. מעולם לא ראיתי עצב כה עמוק בפניה המתוקים. מה? מה קרה, אמא? חלמת חלום רע? שאלתי אותה, והיא הניעה ראשה בחיוב, ואמרה שחלמה על ציפור הכאב שלי. לא זכרתי את הסיפור שהמצאתי פעם כדי להסביר לה פצע עמוק בזרועי, והיא הזכירה לי שבהתחלה לא גיליתי את האמת ולא סיפרתי שאחת מילדי הכיתה השליך בי מד זווית בשיעור לגיאומטריה. אמרתי שציפור הכאב תקעה בי את מקורה אחד, והסברתי, כך סיפרה, שהכאב היא ציפור לבנה שקופה שחגה תמיד מעל הילדים ומלווה אותם לכל מקום שהם הולכים. היא חגה סמוך לתקרה בין עצים גבוהים בשמיים. איש לא יכול לראות אותה, אך כשילד נופל ומקבל מכה, הציפור צוללת במהירות רבה ותוקעת את מקורה אחד בדיוק במקום המכה, ורק אז חשים את הכאב. אחר כך, אחרי כמה דקות, הציפור לאט לאט מוציאה את מקורה ממקום הכאב, ממריאה, לוקחת עימה את הכאב וממשיכה לחוג גבוה גבוה וללוות את הילד בדרכו עד שהוא שוב מקבל מכה. איזה מין סיפורים משונים שאתה היית ממציא לנו, אמרה אמי, ודמעות של ממש כבר זלגו מעיניה. נשימתה נחטפה לרגע
והיא מיירה לשלוף ממחתה מתחת לקר ולמחות בה את עיניה ואת הפעם עליה. שנים לא חשבתי על הסיפור הזה, אמרה, נושקת את שתי עיניי ומושכת אותי על גופה הגדול. ופתאום חלמתי שהציפור שלך תוקעת בי את מקורה. איפה? שאלתי. איפה? בימין נטלה את ידי והניחה אותה על חזה מתחת. לשדה חם ומלא. הנה כאן, אמרה, בדיוק כאן. היא תעוף, ניסיתי להרגיע. היא עוד מעט תעוף ותיקח איתה את הכאב. הייתי די, לא די, מאוד מוטרד מזה. הלכתי הביתה אחרי המסיבה. וביליתי יומיים, אני חושב, בחרישת כתבי דן בן אמוץ, הספרותיים. כי אני חסיד של האסכולה שאומרת שאם יש למישהו משהו להסתיר, חזק ועמוק, הוא תמיד יגלה אותו בכל מיני יציאות. ואכן כך היה, ואספתי לי כמה עמודים שהעתקתי מספרים וסיפורים שונים שלו, ומעדויות, שהוא כבר העיד באוזניי באותה תקופה. באתי אליו הביתה. הוא הכין את עצמו אז לנסיעה לניו יורק, שאני הייתי אמור לנסוע איתו לניו יורק. עכשיו, בטמטומי, ומתוך זה שהכרתי אותו כדן הפתוח, שאין אצלו טאבויים, ועל הכל מותר לדבר, וגם הייתה בי איזו שמחת גילוי, הנה, גיליתי איזה עניין. אז בשמחה ובטיפשות הזאת, אמרתי לו את זה בלי הכנה, זרקתי לו את זה בפניו. והתגובה שלו הייתה מבהילה. כלומר, במקום לצחוק, לחייך, כלומר, הוא פשוט התמוטט. בבכי, לא סתם בכי, גאיות משונות כאלה. אני מעודי לא ראיתי אותו כך, ואף אחד לא ראה אותו. כן, אבל זה עדיין לא... רגע. מסמך. חכה. ואז הוא הטיח את ראשו בקיר, וצעק וצרח. ודפק ברגליו על הרצפה, ואני הבאתי מים, הבאתי לו מים והרגעתי אותו, שטפתי לו את הפנים, ואז הוא נרגע וסיפר, כמו משהו כמו אוטומט כזה, כאילו לחצתי על איזה כפתור ואיזה סליל שהיה שם עשרות שנים, ואף פעם לא עשו בשימוש, פתאום דיבר באוזניים. והוא הודע מפורשות. זה לא הודע, זה לא עניין של הודע. פשוט סיפר איך זה היה. סיפור המשכב של דן עם אמו הוא רק אחד משפע מעשים מחרידים ופליליים שדן היה גיבורם הנורא. דנקנר אינו פוסח על אף שגיאה בחייו להוציא אולי את השגיאה שעשה דן בבחירת הביוגרף שלו. הרבה הרי שואלים אותי, למה הוא הטיל את זה עליך? אז תשובה אחת יכולה להיות, שהוא ידע שאני אדם שלא עושה חשבונות לחברים והנחות, ולכן הוא רצה שתהיה ביוגרפיה אמיתית. אולי מישהו אמר לי שאולי זה הספר שדן רצה לכתוב על עצמו ולא הצליח, והוא רצה שאני אכתוב אותו. אחרים טוענים שהייתי חבר, והוא רצה שאני אעשה לו הנחות, הוא חשש בכל זאת. ויש מחשבה אחרת שלא היה אכפת לו כל כך. אני רואה לפניי קיר לבן ענק שאין בדעתי כלל למלא את כולו בתמונות צבעוניות של חיי וברישומי שחור לבן של דעותיי והשקפותיי. כל מה שאני רוצה לעשות במסגרת העבודה שנטלתי על עצמי הוא להרכיב על הקיר הלבן קטעי פסיפס שונים המרוחקים זה מזה בתקווה שהצופה ישלים כמיטב דמיונו וכמיטב הבנתו את החסר. מן החסר בתמונת חייו של דן שאותו מבקש הביוגרף למלא עולה שהסופר בן עמוד סיפק לא יותר מתחליף ספרות, הפילוסוף לא יותר מתחליף פילוסופיה, והאומן רק תחליף אומנות. גם דנקנר אינו מערר על תרומתו של דן ללשון העברית וללשון בכלל. לתיאבון המיני המעוות של בן אמוץ הוא מקדיש פרקים נרחבים. אורנה? דורית. תבואו אחר כך. אולי? דן בן אמוץ? לא יודע.
אם תיקח את סיפור חייו מראשיתו, אתה מבין שהאובססיה הזאת אומרת משהו מגיל 13 והלאה. כן, אבל היה בזה גם התגרות בחברה כביכול שמרנית, כן להגיד זין, כן להגיד, לדבר על זה מפורשות. זה אתה אומר. ואני אומר... ואתה רואה את זה רק כחלק מהאובססיה האמיתית שלו. אני רואה כמעט את כל פניו של דן בן אמוץ כמוצר של האובססיה הזאת. אני חושב שהקסם שלו הוא מוצר של האובססיה הזאת. אני חושב שהתאוות שלו, השונות והמשונות, המאוד פליליות ולא נעימות, הן גם מוצר של האובססיה הזאת. מהבחינה הזאת אני רואה אותו כאיש חולה. דן במידה מסוימת הקשים את החלום של כולנו, ואני מתכוון אנחנו, שבאנו לארץ כילדים. שבן של מהגר, בן של עולה חדש, חלומו האחד הגדול הוא להיות כבני הארץ. הספר מגולל מערכת יחסים מורכבת שניהל דן בן אמוץ עם חברים ויריבים בכל התקופות. ילקוט הכזבים עם שאול ביבר, עיתונות ומחאה עם אורי אבנרי, וברקע בערב הפרידה, השירה של אריק לוי. עמוס עוז יבטא בהמשך את סוד הקסם הבן אמוצי, זה שמרתק אליו את אהבת החברים וגם את צליחתם. כל בן אדם שאני מכיר סוחב בתוכו את הילד שהוא היה פעם, רק מה? רוב האנשים סוחבים בפנים ילד מת, זה לא נראה טוב. יש כמה אנשים סוחבים בתוכם ילד חי, אתה מסתכל עליהם מתחת לזקן, מתחת לשערות, אתה תכף רואה את הילד שהוא היה פעם. אלה האנשים הטובים. לא משנה שהם יקראו לעצמם אגואיסטים, הדוניסטים, קרוי, בטיח. אם אתה רואה את הילד החי, מישהו אמר נדיבות, נדיבות. אבל נדיבות בעומק. דרך אגב, נדיבות גם התכונה הכי סקסית בעולם. אין תכונה יותר סקסית מנדיבות. אתה יודע את זה. מי אני? עפר, אני תחת כפות רגליך. מה? איפה הבקבוק ויסקי שאני הבאתי? אריק, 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 תנו לה משקרים. איש לא ישתה את הבקבוק שלה. אני רוצה לשאול את כולם אם הם מסכימים. טיבה, טיבה, תסלחי לי. את לא מארגנת את הערב הזה, ואם זה לא מוצא חן בין הדלת שם ותקבלי את הבקבוק, שלום. גם דן, זה היום נורא, אבל ידע מתי למות. כלומר, הוא מת בערך בתקופה שבה כל העניין של, של כל מה שהוא ייצג, הרוח שהוא ייצג, ואותה חברה משפחתית, מיתולוגית, שהוא היה חבר בכיר בה, פסה מן העולם כבר. מסיבת הפרידה המפורסמת, הייתה בעצם מסיבת פרידה מדור שלם. דנקנר כותב בהרחבה על היריבות הקשה בין עמוס קנן לדן בן אמוץ. הייתה בין השניים חברות בתחילת הדרך, אבל בעיקר מלחמה בהמשך, פוגעת ואכזרית. אני באמת מודה לעמוס קנן שהוא בא, מפני שעמוס קנן, למרות הכל ועם כל האי-הבנות והמלחמות שהיו בינינו, בכל זאת הוא חלק מחיי. אתה יכול להצטרף אליי, אתה יודע. חיילים עמוס הצבר ודן רק סלף מייד צבר, עמוס מהלכי, רחוק מהחבר'ה, דן מהפלמח, תמיד מסביב למדורה. עמוס סטיריקון שאיתו קשה אפוקליפטית, דן הומוריסט שאיתו מתחשבנת אבל גם מבקשת להצחיק. שניהם מענקי הפובליציסטיקה בעיתונות העברית. גם בשעה קשה של פרידה מחבר ויריב נורא מבקש קנן להזכיר לדן מאיפה כל אחד מהם הגיע אל המעמד המצמרר. דן יבין ויבליג, בסוף הערב יבקש להיוולד מחדש. היה לו צורך להיוולד מחדש כל הזמן. טוב, זה חלק מה... אולי הפרעה, מהתסמונת של ההפרעה. כלומר, בכתביו אני שמתי לב, יש המון פעמים כשהוא מדבר, הוא מתחיל בזה בהוריו.
אומר, קברתי את הוריי, קברתי את זכרם, אחר כך קברתי את החבר הזה. כשהוא רב עם חברים, הוא אומר, קברתי אותך. לא רוצה יותר, קברתי אותך. הוא רצה גם הרבה פעמים לקבור את עצמו ולהיוולד מחדש. והוא הצליח. הוא הצליח הרבה פעמים להיוולד מחדש. זה הסיפור. מהלידה מחדש הראשונה שלו בבן שמן ב-1938, הוא כל כמה שנים הרס את עצמו, שרף את עצמו, קבר את עצמו, ונולד דן ונמוץ חדש. הספר של דנקנר יעורר מחלוקת בלי ספק. העיסוק האינטנסיבי של הביוגרף בסטיות של הגיבור וחשיפת שמות של אנשים חיים, חלקם מוכרים היטב כשותפים לחינגות במיטה, תעורר את חימתם של רבים. גם שתיקת החברים שידעו על המעשים לא תעבור בשתיקה. דנקנר עושה חשבון גם עם החברים. יש כאלה שיתנו שיש חטטנות, שיש מציצנות, באמת לתוך צינורות הביוב של דן. אתה שלם עם זה? תראה, אלה טענות פרימיטיביות כל כך וצדקניות כל כך ואוטיסטיות כל כך. מה באמת, מה הקשקוש הזה? אדם שכותב ביוגרפיה צריך לחטט, להיכנס לצינורות הביוב ולהיות מציצן. יש אפשרות אחרת? אם יראו לי ביוגרפיה אמיתית שאינה מציצנית, אז אני אתחיל להתווכח. אבל הנה, אלה טענות של הבל. עד כאן היומן לערב זה.